שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. אם אתם חדשים בערוץ, לי קוראים דורון, ובערוץ הזה אנחנו לומדים עברית בצורה טבעית, בצורה כיפית. לכל סרטון יש לנו כתוביות, גם בעברית וגם באנגלית. ודבר אחרון, אם אני מדבר מהר מדי או לאט מדי, ניתן לשנות את הקצב על ידי ההגדרות ביוטיוב. אז יאללה, בואו נתחיל. היום אני רוצה לתת לכם כמה טיפים של איך ללמוד אוצר מילים בצורה טובה יותר, בצורה יעילה יותר. אני אקח כמה מילים מאחד השיעורים האחרונים שלי עם תלמידים. בסוף כל שיעור שיש לי עם תלמידים, אנחנו רואים מה המילים החדשות שלמדנו, ואז אני נותן להם את הטיפים שאני נותן לכם עכשיו, איך לזכור את המילים האלה טוב יותר. אז בואו ניקח 3 מילים לדוגמה מהשיעורים האחרונים שלי עם אחד התלמידים. אז המילה הראשונה היא שפת אם, המילה השנייה היא לתרגל, והמילה השלישית היא הגירה. הטיפ הראשון שאני רוצה לתת לכם הוא לנסות ליצור משפטים עם המילים האלו. לא סתם רק לרשום את המילים והפירוש שלהם, אלא לנסות ממש ליצור משפטים. איזה משפטים? הכי טוב משפטים שקרובים לחיים שלי, שמדברים אליי. כמו למשל, אם אני אקח את צמד המילים שפת אם, אז אני אגיד, השפת אם שלי היא עברית. השפת אם של אלזה היא צרפתית. השפת אם של סבתא שלי היא איטלקית. אני מנסה שהמשפטים יהיו כמה שיותר קרובים לחיים שלי. הטיפ השני שאני רוצה לתת לכם הוא להגיד את המשפטים שאתם יוצרים ואת המילים בקול רם. לא רק לרשום, שאתם אומרים את המילים האלה ומדברים אותם, גם האוזן שלכם שומעת, אתם מתרגלים בלדבר, ולכן זה עוזר להטמיע את המילים האלה בצורה יותר טובה. אז שאתם אומרים משפטים, גם תגידו אותם בקול רם, זה ממש עוזר. הטיפ השלישי שאני רוצה לתת לכם הוא להטות את המילים לזמנים ולגופים שונים. בואו ניקח את אחת המילים, לתרגל, ונחבר ביחד. גם נעשה משהו שקרוב לחיים שלי, גם נגיד את זה בקול רם, וגם נעשה את זה בזמנים שונים ובגופים שונים. אז אני מתרגל כל יום צרפתית. הם מתרגלים כל יום אנגלית. תרגלנו אתמול יוגה. חשוב לתרגל את השפה. אז גם לקחת את השם פועל לתרגל ולנסות להגיד אותו בגופים שונים ובזמנים שונים. היא מתרגלת, אני אתרגל מחר. זה מאוד עוזר לקחת את השם פועל ולהגיד אותו בזמנים שונים ובגופים שונים, כמו שהסברתי עכשיו. עוד טיפ שאני רוצה לתת לכם, זה כמה דקות ביום לעבוד עם אפליקציה שמאפשרת לכם לתרגל את האוצר מילים שלמדתם. אני באופן אישי מאוד אוהב את האפליקציה קוויזלט. אני אשים לכם פה קישור, אני חושב שהיא אפליקציה מצוינת. יש עוד אפליקציות רבות, אני באופן אישי ממליץ על האפליקציה הזאת. לקחת כמה דקות ביום, אם אפשר שזה יהיה בזמנים קבועים אפילו, 5 דקות, 10 דקות ביום, באוטובוס, ברכבת, שיש הפסקה בעבודה, לקחת 5 דקות, 10 דקות ולתרגל את המילים. טיפ נוסף שאני רוצה לתת לכם הוא לכתוב את המילים בכתב יד שלכם. זה מאוד עוזר כי גם אנחנו מתרגלים כתיבה, והפעולה הזאת של לכתוב משהו עוזרת להטמיע את המילים טוב יותר. טיפ אחרון שאני רוצה לתת לכם הוא תוסף שאני מאוד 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 אוהב בקרום. התוסף הזה נקרא סופר היילייטר, שהתוסף הזה מאפשר לנו לסמן מילים בצבעים מסוימים, ואחרי שאנחנו נכנס מחדש לקישור או לכתבה שקראנו, המילים האלה יופיעו. אז איך אנחנו משתמשים בזה בהקשר של אוצר מילים? נגיד קראנו כתבה מסוימת ולא ידענו שם כמה מילים,
אז אחרי שבדקנו את המילים האלה, אנחנו יכולים לסמן אותם בתוסף בצבע שאנחנו מחליטים עליו, ויום אחר כך לחזור חזרה לאותה כתבה ולקרוא שוב את אותה כתבה ולשים לב למקומות שסימנו אותם בצבע. אז לראות אם אנחנו באמת זוכרים את המילים שאתמול בדקנו מה הפירוש שלהם ולא ידענו מה הם. אני מאוד ממליץ על הטיפ הזה, זה לי באופן אישי ממש עוזר שאני לומד צרפתית לדוגמה. אז אלו היו הטיפים שלנו להיום. אם אתם רוצים לקבל סרטונים נוספים על טיפים ללמוד עברית או בכלל סרטונים בעניין של למידת עברית, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ, תשתפו חברים אחרים שלומדים עברית ותכתבו לנו בתגובות מה הטיפים שלכם ללמידת עברית, איזה דברים עוזרים לכם. וזהו, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.